הסיבוב הראשון בין שתי הקבוצות. אנחנו מקווים לראות שערים גם בערב הזה. חשוב מאוד היכולת ההתקפית שלהם, כי הם צריכים להיות הפתרון לצפיפות הזאת. גורדנה עכשיו עם כדור טוב לברדה, זה מסוכן! זה הולך לעמוד! חוזר לאובן, זה הולך מעל המסגרת, אבל הנה סוף סוף, דקה 12, איום ראשון על השער של ביתר. הנה חנן ממן מוצא את עצמו באחד על אחד, אג'ידן מציל את זה, איזו החמצה של ממן, מהלך טוב שלו. וביתר עדיין לא מוצאת את הנוסחה איך לפצח את זה, פשוט... אולי עכשיו אלידסה מקבל כדור, אבל הוא מבזבז אותו, כדור הרוחב שלו לא היה מספיק טוב. אבל זאת הנוסחה. אובן, הוא האיש שמוציא את באר שבע למתפרצות. עכשיו מאור בוזג לא חייב לעשות מזה שער, והוא עושה את זה! הפועל באר שבע, 1-0, כאן בן דדי, מי אם לא, מאור בוזג לו! תשמע, מי אם לא מאור בוזג לו, אבל אובן, הוא האיש שעושה את הכל פה, הוא גונב את הכדור בחצי המגרש שלו, יוצא מצוין קדימה, ביתר ירושלים מנסה לתפוס את בוזגלו בנבדל ועושה את זה לא נכון, ומאור עם כל הקור רוח ועם כל הניסיון שהוא כבר צבר שם את זה ברשת, וזה מה שבאר שבע חלמה, להתגונן טוב ולצאת למתפרצות. מאור בוזגלו ינסה למצוא ראש אדום. 2-0 הפועל באר שבע, וויליאם סוארס עושה את זה ומקנח בסלטה ששווה ציון 10. תשמע, סוארז מצא את הקבוצה שלה, הוא כובש גם במחזור הראשון גם היום. קרן פשוט אדירה של מאור בוזגלו, כדור חזק לתוך הרחבה שרק מחפש מישהו שיגע בו. הוא נערך עם 5 שחקנים בחומה, בוא נראה אם קלאודמיר יעשה את זה. וואו, זה היה קרוב. אמרו לו לשחק בצד שמאל ולשים עין על דסה, הוא לא אמר למה, הוא לא שאל כמה, הוא עושה את זה, והוא עושה את זה הכי טוב שהוא יכול לעשות. הנה מאור בוזגלו הולך על ביתה וזה הולך פנימה! 3-0 הפועל באר שבע! מאור בוזגלו! איזו מחצית גדולה! ביתר מתפרקת. פשוט מתפרקת. אמנם הייתה עזרה קטנה, הכדור הוסט מהמסלול שלו, אבל אנחנו נותנים את השער למאור. סיראז' נסאר ינסה בעיטה מרחוק, וזאת כנראה הייתה הבעיטה האחרונה בערב הזה.